לכולם. אחלה. אוקיי, אני אפרסם את השרת הזה אם אתם רוצים. יש מצפון, אתם יכולים להיסגר להאנגר גיימס. יש גם סקאי PvP, מי שמכיר, זה מאוד כיף. הנה, יש כאן אחד מה נכנס? אוקיי, HD ווט נגיד. ככה כותבים HD ווט שזה יתחיל. רואים? עוד 20 שניות. מי שרוצה את הסקייפ שלי, הנה. אני גם אכתוב. מי שרוצה כאילו לשחק איתי, להעלות איתי סרטונים. אבל כאילו... ויש לי גם אק מה זה טוב, בין הטובים, והוא לפרוץ, גם הסרבר לפרוץ. קיצור שווה. אבל כאילו, אתם יודעים, אני אשלח את זה. תעלו כמה לייקים, כל השטויות האלה. אוקיי. פאק, יש. זה פוקס. לא! זה חרס. יש לי אבטיח ולכם אין. אנחנו. אוקיי. יאללה, בואו נתחיל כבר ללכת למקומות, להרוג נובים. הנה, אתם רואים? יש כאן קצת נובים. טוב, לא קצת. פאק, הוא טוב. סורי. איזי. אוקיי. בואו נתחיל להתרחק. יש לי קצת לאגים בגלל הזה. תוכנת צילום של המסך. אוקיי, יאללה, בואו נתחיל לחפש עוד תיבות על הצדדים. יש אולי בתוך המים, אני לא יודע. יומקים תמיד אני מוצא, רואים? פשוט מפעיל טאג, ובאם, יש לכם הכל. נראה לי סרטון הבא, אני אעלה על מייקרובולטס, וכאילו... אתם יודעים, אני אעשה את זה כיף. בסוף שאני... חבל שאני לא יודע לדבר אנגלית, למה אלה שהאנגלים שרואים את הסרטון לא הבינו כלום, מה זה? יגידו מה זה זה? אתם מבינים? אוקיי, אז זה בדיוק הסרבר. סרבר דווקא יפה. מקווה שתהנו. ביי. אתם רוצים תעשו לייק, לא רוצים? איך שאהבתם? מקווה שנהנתם.